רוצה רגע לעשות פה איזה עדכון, היות שהביקורת על העובדה שהמילה רצח נשמטה מכל המודעות שמזמינות לעצרת בכיכר, כבר מעדכנת אותנו פולי ברונשטיין, מנכלית תנועת דרכנו, שחתומה על אותה עצרת, יחד עם המפקדים לביטחון ישראל. המודעות השתנו, פולי. נכון, הם השתנו, אנחנו כל מה שיכולנו לשנות באופן דיגיטלי שנינו היום, ועכשיו הניסוח הוא עצרת המונים לציון 22 שנים לרצח ראש הממשלה יצחק רבין. כלומר, איך קרה לכם את הביקורת? שמעת והקשבתם לה, אוקיי. הקשבנו לה, אנחנו כמובן מאוד קשובים, אנחנו קשובים אגב, אנחנו רוצים לחשוב לכל הציבור הישראלי. כן, אבל זה לא מקרה, נכון שהמילה רצח נשמטה מהמודעות? זה לא מקרה, הייתה פה איזו מחשבה. זה כן מקרה. אני חושבת ש... כן, זה מקרי. אני חושבת שאנחנו שמנו כל כך הרבה דגש בניסיון להכיל את כל הציבור הישראלי כדי שיוכל להגיע לכיכר ולהרגיש שמדובר באירוע שהוא מרגיש בו נוח, שהוא באמת מדבר אל כולם, שמרוב דגש לא הכנסנו את המילה רצח, אבל אני רוצה להגיד, החזרנו אותה. כמובן שהעצרת הזאת הולכת להתמודד בגובה העיניים ובלי לגמגם ובלי להתחמק. מעובדה שהיה מדובר ברצח, והיה מדובר ברצח פוליטי, אז העדכון הוא טוב, וזה שהם מודים בטעות ואפילו מתקנים, זה בהחלט יבורך. תודה רבה, פולי ברונשטיין, מנכ"לית דרכנו, תודה רבה. תודה גם לך, טל ולנטיין, נכדה של רחל רבין. תודה רבה. תודה רבה. תודה.